היי hey, חברים, מה שלומכם? אני אייל ברגר, ברוכים הבאים לעוד סקירה. הפעם משהו קצת שונה. עד עכשיו למדנו על הרחפן, עכשיו נלך על משהו שהוא קצת עוזר לנו להטיס את הרחפן. נדבר על הבטריות. הבטריות זה מה שמטיס לנו מעשה את הרחפן, נותן לו את הכוח. ואחת הבעיות שלי כמטיס חובב, שאין לי כמות גדולה של בטריות שנמצאת תמיד בטעינה או משהו כזה, היא שאם אני עכשיו ספונטנית החלטתי שאני רוצה ללכת להטיס, חסר לספונטניות הזאת. זה המתן המקורי של DJI, יש לו את הכבל שמתחבר אליו, ולמעשה ממנו אפשר לחבר את הסוללה, וזה יתאים לנו סוללה כל פעם אחת בנפרד. ומי שקנה את הקיט של ה-Fly More Combo, יש לנו את המפצל שברגע שאנחנו מחברים אליו, יכולים לראות, נדלקנו פה אור ירוק, אפשר לשים שלוש סוללות, ואז זה יתאים לנו אותם אחת אחרי השנייה. כשהוא מספיק חכם לדעת, אם בסוללה אחת יש לי יותר טעינה, ובאחת יש פחות, אז קודם הוא יתחיל עם זאת שמלאה יותר, כדי שאני אוכל להגיע להטסה כמה שיותר מהר. אבל עדיין, המתן הזה הוא יחסית איטי. לפי המדריך של DJI, התנה של סוללה ריקה לחלוטין, כמו זו למשל, עלול לקחת משהו כמו שעה 35, זה המון המון זמן מבחינתי. אם אני עכשיו החלטתי לצאת לטיול ואין לי מתן רכב כרגע, לא קיבלנו גם ה-Fly More Kit, זה מתן רכב, דבר שבדרך כלל מקבלים אותו בחבילות של הרחפני הפרו ולא ה-Air, אז זה חסר לנו. אפשר לקנות בנפרד, כרגע עוד לא יצא לי. מה שכן, אחת הבעיות שלי, שוב, אם אני אשים אותם אחת אחרי השנייה למשך שעה 35, אנחנו נקבל פה בערך 4.5 שעות עד שיוטן. ושוב, כמו שאמרתי, אין בזה ספונטניות, זה נורא מציק. אז רכשתי משהו אחר. תכירו, זה מטען של חברת XY, אני לא יודע איך מבטאים זה כל כך בסינית. אנחנו נעשה לו אנבוקסינג קטן. המטען הזה מסוגל לתת לנו טעינה במקביל של 4 סוללות, עד 4 סוללות שלהם. אנחנו נפתח את זה ונראה מה יש לנו בפנים. אז ככה, קודם כל יש לנו כבל החשמל, יש לנו את המטען עצמו, נראות אותו. עכשיו, המטען הזה, יש לנו פה עוד כמה מדבקות, אנחנו נוריד את המדבקות מכאן. לא צריך. המתן הזה הוא חברת, כמו שאמרתי, YX, לא XY, והוא למעשה נועד רק למאביק אייר 2, לפי מה שרשום פה, למרות שהבנתי שאפשר פשוט להחליף קבלים, אבל צריך לבדוק את זה עם החברה עצמה. ומה שאנחנו יכולים לראות כאן, שיש לנו את הכניסה של החשמל הראשית. בצד השני יש לנו פה 4 פורטים להכניס את הקבלים שטוענים את הסוללות, ועוד 2 פורטים של USB, שאיתם אנחנו יכולים להטעין גם את השלט, וגם את הפלאפון או כל דבר, או טאבלט או כל דבר נוסף שנרצה להטעין עם USB. למעלה, בחלק העליון יש לנו 4 נורות, שנותנות לנו את הסטטוס של הטעינה, ולמטה, בצד השני, כאן למטה, יש לנו פתח לעברור. בתוך החבילה אנחנו מקבלים קבלים. אתם יכולים לראות, אלה הקבלים, שכל קבל נכנס כאן פנימה, בתוך הפורט הזה, והוא גם מוגן, אפשר לראות שיש לנו פה מגן פלסטיק קטן, ואז אנחנו יכולים להקים את הסוללה. אז אנחנו פשוט מחברים כמה שאנחנו צריכים מהקבלים האלה, לא צריך את כולם, אם יש לכם רק שתי סוללות, אז לא צריך להיסחב עכשיו להיות מסורבל כאן. זהו, אין לנו יותר כלום בפנים. וברגע שאנחנו מחברים את הכבל חשמל, נוכל לשים את זה. אז עכשיו אנחנו מקבלים את מחברים את הכבל חשמל, וברגע שנעשה את זה, ידלק לנו פה הנוריות חיווי, מראות לנו שהוא מוכן לפעולה. אם אני לוקח סוללה, זאת למשל סוללה שיש לה רק ליד אחד דולק,
ופה יש לנו 2.5 דולקים. ואנחנו נחבר את הסוללה פה, לפי הסימון. אחת, וכבר אני יכול לראות את החיווי של הטעינה שמתחיל. ואם אני מחבר סוללה נוספת, כמו שאמרתי, מיד נוכל לראות ששתי הסוללות במצב טעינה, ובגלל איך שחיברתי אפשר לראות את הנורות חיווי. המתן הזה אמור להטעין לנו בין 80 ל-110 דקות, אבל את 4 הסוללות, איך 4 אפשריות שיש לו. זאת אומרת, כל הסוללות שחיברתי, סוללות ה-80 דקות עד 110 דקות, הוא אמור להטעין לנו את כולם. זה חוסך המון המון זמן. זאת אומרת, במקום עכשיו לחכות 4.5 שעות, אם עד שהתארגנתי לטיול עם המשפחה, עם הילדים, אז יש לי זמן פשוט לשים את זה במתן, וצ'יק צ'ק, אני מוכן לדרך. זה לגבי המתן הזה, אם יהיו עוד מוצרים, אני גם אזכור אותם. המתן הזה, מהרבה מטיסים שמשתמשים בו כבר, הבנתי שהוא מומלץ על ידם, לאף אחד לא היה בעיה איתם. נכון, זה תמיד סיכון להשתמש במתן שהוא לא מקורי של החברה, אבל כל אחד ייקח את השיקול שלו לפי הזמן שיש לו, האם הוא מוכן לחכות הרבה זמן, או האם הוא מוכן כבר לקבל את זה. אז כל אחד ייקח את הסיכון שלו, האם הוא מוכן לחכות הרבה זמן, או שהוא רוצה כבר לצאת לדרך ולהתחיל לצלם. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסקירה הבאה. ביי ביי. Yeah.